אתם אלה שנכנסים דיכאון ביום הולדת? יודעים מה פתאום. כן, אני כן. כן, אני מאוד. למה? כי זה נורא כזה רגע של סיכום. אתה יודע מה מתכוונת? מה עשינו? מה הספקנו? מה פישלנו? מה לא הספקנו? כל שנה? כל פעם מחדש אתה מגלה שלא הספקת כלום. זה יום כיפור האמיתי בעצם, מה את אומרת? שוב אתה שוקל כאילו לא במקום. שזה בעצם הדבר הכי שאתה מגלה. אתה לא מראש ביום הולדת? לא, אבל אני לא אעשה מסיבת יום הולדת נראה לי בחיים. רק מהפחד שאנשים לא יבואו. זה מהקיץ של אביה. הסרט הזה. לא ראיתי את הסרט הזה. נטע בכל הילדים הישראלים. כזה פחד. עלייך יבואו למסיבה. לא ראית את הסרט? לא. ראיתי את הסצנה שהיא צולקת מהחלון ילדים וזה, אבל לא... הכלבים! כן, לא, את הסרט לא ראיתי. היא אומרת מאיה, לא? היא אומרת לאביה? היא אומרת את החברה מעצבנת שקוראים למאיה. היא אומרת מומולדת. נכון, היא לא, זאת מורה לבלית. מומולדת. נכון, והיא קראו למאיה, את ילדה מעצבנת. רגע, מאיה, למה את עצובה במולדת שלך? לא תשובה, אני כזה עצבנית, כי אתה מתעצבן, לא... כל דבר יכול להצבן אותך. זה יום שאתה נורא רגיש בו. אתה כאילו אומר לא מספיק אוהבים אותי, לא, זה... עכשיו, אחרי השעה בריטי. לא תירוץ של נשים שיהיה להם עוד יום שאפשר, שהם יכולות... שאפשר לקבל מחזור, כאילו. בדיוק, עוד יום שהן יכולות להתפרע על העולם בלי כאילו לשלם קנסות. אני נאלצת להסכים, תמיר, זה אגדה. סתם. אני סתם, אני נכנסת לעצבים ביום הולדת, ואחרי זה אני אומרת, למה את עצבנית? סתם את תהיה. ואז את משחררת כזה לקראת 8 בערב, ואז זה כבר נגמר. לא, אז ב8 בערב מתחילה מסיבת הפתעה, ואני מתחילה לשתות שם. ואז זה משתחרר לבד. אחי, את כבר ב12 ודקה, את כבר עצבנית, אף אחד לא מתקשר, אה? האמת שפעם כשלא גרתי בארץ, אז יש תקופה, וכל היום הולדת שלי לא היה אפילו לא טלפון אחד. וגרתי עם שותפה, והיא מתחילה להגיד לי, תראי, הם לא שכחו, הם בטח בערב, וזה עבר כל היום. זה איסרו חג, כזה כמו בערב. ואז גילינו שעשינו איזשהו פישול בטלפון, לא משנה, והוא לא היה... זה שנשמע סיפור לכאורה סתם סיפור, אבל אני בכיתי ביום הזה, כאילו לא אכפת לי מיום הולדת, כמו מטורפת, לא יכולתי לצאת מהבית. זה היה מאוד מעליב, אם אמא שלך לא מתקשרת להגיד לך מזל טוב. זה רגע לא נעים. אמא שלי מסמסת מזל טוב. באמת? איזה שטויות. אתם מסתמסים עם ההורים שלכם? אמא שלך, איך הייתי רוצה שההורים שלי יסמסו לי? תסתמסי איתם, הם יסמסו לך חזרה. הם לא יודעים לסמס. יש להם פלאפון? נשמע ההורים שלי לא יודעים להגביה את הווליום בפלאפון. כשהיא אומרת לי, אני לא שמעת אותך. אני אומרת לה, כפתור בטלפון, איזה כפתור? תלחצי עליו, תגבי את הווליום. היא לא יודעת. הורים מסמסים זה מתנה. היא לא יודעת, זה מתנה. ההורים שלי מסמסים, אבל בלי סימני פיסוק. וזה לא מצחיק משנה, רצח. לא משנה, אם המסר עובר, אם אתה כאילו נותן בדיקת נוכחות ואתה אומר כאילו אני כאן ואני זוכר אתכם ואני לא צריך סנן ואפשר לענות ולתקשר. בטח. למה, ההורים שלך מסמסי? כן. זה כיף, זה כיף. שי, למרות שמה שנורא, אימא שלי לדוגמה, היא מוציאה את כל האספירציות הספרותיות שלה ב-SMS'ים. נכון. היא פשוט שולחת לי SMS'ים באורך של... ממוצע זה 13 SMS'ים. בנייה. נכון. כן, ובייחוד שהם בחול, היא שולחת לי משהו כמו... איתי האהוב, החמוד, המושלם. אני ואבא מסתובבים עכשיו פה באירלנד, באח הוא המון ירוק מסביב. חושבת עליך ודמעה עולה בעיניי. פרה קטנה עברה כרגע לידי. פרה יפה. כאילו ככה זה ממשיך 13 סמס, ואתה מנסה לפתוח את כולם ואתה מגיע פפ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 
כל חמש דקות. אני לא מנסה להגיד משהו, קיבינימט. שזה עינוי מטורף. כי צריך גם לענות להם, וזה הכל שאלות. איך היה? והתחלת לעבוד, ומה עם נועם, והוא חזר, וכל חמש דקות, וכל חמש דקות, הם פשוט עלו על הקטע. הם רוצים להיות מעודכנים ברמה שהם בארץ, אה? אבל מה הם? רק שולחים את השאלה. עכשיו, השאלה, התשובה מורכבת. כדי לכתוב את התשובה, אתה צריך לעבוד על זה איזה כמה דקות. הם רק שואלים, כאילו, איך היה לחזור לעבודה? איך היה? כיף. לא, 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 אתה צודק, אסור לשאול ילדים איך היה בגן. צריך לשאול מה היה בגן. זה אם אתה רוצה תשובה מלאה, ואני אומר, אנחנו בתור אנשים שלא באנו לפרט. איך היה כיף? כיף. זה אומר נכון, ואין לך אחרי זה רגשות אשם על זה שאתה כאילו לא משקיע בהם, הם גידלו אותך וזה. אמא שלי מיד תחשוב ש... אני כאילו זה המחלה שלי, אני לא יכול. אם אני כותבת לאמא שלי כיף, היא עולה על מטוס וחוזרת לארץ. ישר יודעת שקרה משהו מאוד מאוד גרוע. את מבינה, הכשלת את עצמך, חפרת לעצמך פח. לגמרי, אני עונה לה הכי. תתחילי לקצר את ה... בבוקר היה נחמד. איך חופרים פח? מה? איך חופרים פח? קוראים חור. חופרים בור. חפרת לעצמך פח. קדחת צול. קדחת לעצמך צול.